שאר הכוחות ניתן לפרוט פנימה. היחידה המרכזית של משטרת ישראל במחוז חוף עצרה הבוקר למעלה מ-40 חשודים אשר מכרו לסוכן משטרתי סמוי שהפעלנו בקרבם נשק וסמים. משטרת ישראל הפעילה לאורך חודשים רבים סוכן סמוי בקרב עבריינים שפעלו באזור חיפה והקריות בתחום הסחר בנשק וסמים, פעילות שהביאה להפללתם ומעצרם הבוקר. יש משהו בתיק שאסור להחזיק? בשלב הראשון, הסוכן ביסס את מעמדו ורכש את אמונם של החשודים, ובשלב השני ביצע הסוכן מספר רב של רכישות ועסקאות בתחום הסחר באמצעי לחימה וסמים, תוך איסוף ראיות מפלילות כנגד העבריינים. הפעלת הסוכן הינה כלי אפקטיבי שיש בידי המשטרה, ואנו נמשיך בכל דרך להכות בארגוני הפשיעה ואותן כנופיות, אשר מסכנות את ביטחון הציבור בפעילותן הפלילית. במסגרת הפעלתו רכש הסוכן כלי נשק מסוג קרלו ואקדחים בדמות עט, וכן סמים בחמויות המוגדרות סחר מכל הסוגים. במקביל למעצרים, ביצענו חיפוש בבתיהם וכן תפסנו את כלי הרכב שבבעלותם, ובהמשך יוחרמו לצורך חילוט. כלל העצורים יובאו הבוקר לדיון בבקשה להאריך את מעצרם בבית משפט השלום בחיפה. משטרת ישראל תמשיך להפעיל אמצעים גלויים וסמויים המושתתים על יכולות טכנולוגיות ואנושיות לאיסוף ראיות, מעצרם של עבריינים והבאתם לדין.